שיחב לי. בסדר, יפה, אבל זה אומר לך טוב, מה אכפת לך, אבל לא רוצה שיחב לך, קבל את זה. לא, אבל לא יכול לקבל את זה, אבל אני לא רוצה את זה. אז תסבול, אז כאילו אתה גם מקבל על עצמך את החוקיות של העולם, ואתה גם לא זורם איתה עד הסוף. למה זה היפוך? למה זה היפוך? אני קודם כל אסביר על מה שרציתי להגיד. אתה עכשיו בתוך סרט של טום וג'רי, אוקיי? לוקחים... עזוב, תן לי דוגמה, עלייך. ממך. עכשיו אני קם בבוקר. יפה, נו. אלוהים רוצה שיהיה לך רע. נו. המציאות רוצה ש... רוצה שלא יהיה רע. המציאות גם רוצה שאתה לא תרצה את זה. נו, ברור. אני לא... מה פעמים המציאות רוצה? אני יודע שאני לא רוצה את זה. אני מסביר לך. אוקיי. המציאות רוצה שיהיה לי רע, וגם המציאות עושה לי שאני לא רוצה שיהיה לי רע. נכון. אוקיי. עכשיו השאלה היא זה מה אתה עושה עם זה. עכשיו השאלה, אבל אם המציאות עושה, מה זה מה אני עושה עם זה? נכון, גם זה קיים. עכשיו תקשיבי. אם אתה מקטין ראש, או נעשה היפוך, אם אתה גאוותן, עם גאווה, אתה אומר, מה אכפת לי שהמציאות רוצה שיהיה לי רע? אני לא רוצה שיהיה לי רע. לא מתאים לי שיהיה לי רע. דוגמה, אשתך בגדר רע? רע לך בגלל זה? כן, עכשיו. עכשיו, אם אתה גאוותן, אתה אומר, תראה, לא מתאים לי ש... שאיך קוראים לזה, שאשתי תבגוד בי, לא מתאים לי. אוקיי, אבל מי רצה שהיא תבגוד בך? המציאות, המציאות עושה שהיא תבגוד בך, נכון? זאת המציאות, המציאות. עכשיו, האם אתה גאוותן, אתה אומר, רגע, היא בגדה בי, אני לא רוצה שהיא תבגוד בי, מה קורה? סובב. אבל אם אתה אומר, לא אכפת לי מה אני רוצה, אכפת לי מה המציאות רוצה. זה היפוך כמה שהיא אמרה, מה אני אומר עכשיו? שכח, אנחנו לא יודעים חדש. לא אכפת לי מה אני רוצה, אכפת לי מה המציאות רוצה. נניח שאני חושב ככה, אכפת לי מה המציאות. אז אתה אומר, אוקיי, אז המציאות רוצה שתגוד. אז אני מיישר קו עם המציאות. נכון, אתה חי על חשבונו של אלוהים, תיישר קו. אתה עכשיו נמצא בתוך מציאות, נכון? אתה בתוך מציאות, נכון? עכשיו, תיישר קו. מה זאת אומרת תיישר קו? מה שהמציאות מחליטה, תגיד קדוש. אל תווכח. אתה מתחיל להתווכח, אתה מתחיל לסבול. אוקיי. המציאות רוצה שהיא תבגוד בי, מקובל. שאני ארגיש רע, אין בעיה. המציאות רוצה שאני אשנא את זה, מקובל. המציאות רוצה שאני לא ארצה את זה, מקובל. מה המציאות רוצה? כאילו, תסתכל על עצמך, כאילו אתה מציאות. תגיד, לא אכפת לי מה שימשון רוצה עם המציאות, אכפת לי מה המציאות רוצה משימשון. כאילו, לא מה אני, לא מה המדינה יכולה לעשות עבורי, מה אני יכול לעשות עבור המדינה. אתה מבין? אל תגיד, אני רוצה שהמציאות עתים לי. תגיד, אני רוצה שאני עתים המציאות. כאילו, זה טעיפות. אני יודע מה אני רוצה שהמציאות עתים לי. אפשר משני הכיוונים. רגע, אבל אני אצלך אותה לי, אתה זכר לזה. עוד פעם. עכשיו אשתך בוגדת בך. עכשיו, הנה, בוגדת בך. עכשיו. עכשיו, אתה מסתכל, לא רוצה את זה. עד כאן זה עובדה. היא בוגדת, אתה לא רוצה. זה עובדה. היא בוגדת, אתה לא רוצה. עכשיו, אם אתה נשאר בתוך שימשון, שימשון לא רוצה שאשתו תבגוד בו. מה הוא קורא? הוא סובב. אבל יש מישהו שמאוד רוצה שאשתו של שימשון תבגוד בו. המציאות. ויש מישהו שמאוד רוצה ששימשון לא ירצה את זה. זה המציאות. ועכשיו מה שיש לך את האופציה זה לצאת משימשון, להשאיר אותו שיסבול, לא אכפת לך ממנו. ולהתחיל למציאות. אני, מה שנקרא הפרעת אישיות, תיתן לנו את השם, אתה צריך להתנתק מעצמך, להתכחש לעצמך, להדחיק את הרגשות, בדיוק את ההיפוך, להדחיק את הרגשות, להגיד, לא אכפת לי מה שימשון מרגיש, לא מנתי מה שימשון מרגיש, כאילו צא החוצה ותהפוך להיות המציאות. תגיד, אני מתכחש, זה לא אני. מי אני? אני המציאות. תכחש לי. המציאות, אז אני רוצה את זה שהיא בוגדת, ואני רוצה את זה ששימשון לא רוצה. זה קל אתה אופן בעצם. אנחנו עכשיו רק תרגיש את זה. אני מסביר לך, תקשיב, כי אתה שאלת קודם, האם אפשר לסבול ולרצות את זה? נכון. אז עניתי לך. אם שימשון סובל מזה שאשתו בוגדת בו, הוא לא יכול לרצות את זה. הוא לא יכול לרצות את זה שהיא בוגדת בו, כי הוא סובל מזה, הוא לא יכול גם לסבול מזה וגם לרצות את זה. אבל כששימשון סובל מזה שאשתו בוגדת בו, הוא יכול לצאת החוצה ולרצות את זה שאשתו בוגדת, שאשתו של שימשון. זה לא אשתי, זה אשתו של שימשון. זה כבר לא הוא, יצא מעצמו. שימשון יכול לצאת החוצה ולהסתכל מהמבחורות ולהגיד אני רוצה או מקבל את זה שהמציאות שאשתו של שימשון תבגוד בו וששימשון ירצה שאשתו בוגד בו שזה המציאות אבל נכון, כי זה בדיוק מה שהמציאות כאילו תחשוב שאתה המציאות תסתכל משם בכל דבר?
כן, אז לא אין לך בעיה. ואם תרצה שיהיו לך בעיות, מה אתה צריך לעשות? להגיד, מה אני, מה אני? אני שימשון. איך שאתה הופך להיות שימשון, ישר יש לך בעיה, כל שני. זה מה שהסברתי קודם, מי שיש לו דעה עצמית, מה אני רוצה? אבל איזה היפוך של אביבה? עכשיו, למה זה היפוך? כי לאן אמרתי הפוך. לא אכפת לך מה המציאות רוצה, תגידי מה אני רוצה, תגידי את האמת. תזדהי עם שימשון, לא אכפת. אז אם אני אקח את זה או לפה או לשם אני מרוצה. העיקר שתלך עד הסוף. אפשר גם לגם? מה שאת רוצה אפשר, רק שיהיה עד הסוף. לא. עכשיו בוא נסביר, אם היא תלך עם עצמה עד הסוף, בוא נגיד שנעשה היפוך, מה שהסברתי לה נעשה עליו. לא יודע, דוגמה. נגיד אשתו בוגדת בו, אוקיי. טוב לך מזה שהיא בוגדת בך? לא. אוקיי, אתה רוצה להרגיש רע מזה שהיא בוגדת בך? אז תגיד לעצמך, אני רוצה את זה שהיא בוגדת בי. לא, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? כי המציאות לא נותנת לי להגיד שאני רוצה את זה. מה אכפת לך המציאות רוצה? מה אתה רוצה? אתה רוצה שהיא תבוגד בך? לא. אתה מרגיש מזה רע? כן. אתה רוצה להרגיש רע מזה שהיא בוגדת בך? אתה רוצה להרגיש רע מזה שהיא בוגדת בך? יפה. מה שאתה צריך לעשות זה להתמקד מה אתה רוצה, לא מה המציאות רוצה. אני לא רוצה להרגיש רע מזה שהיא בוגדת בי, ולכן אני ארצה את זה שהיא בוגדת בי. אבל אני אומר לכם בדרך שלה, לא בדרך שלה. זה אותו דבר. תקשיב, אשתך בוגדת בך. עכשיו אתה אומר לעצמך, אתה שכח את אלוהים, לא אכפת לך למציאות, תהיה עם סופר אגו. כאילו, בוא נעשה את ההיפוך, תהיה עם סופר אגו. דוגמה, היא בוגדת. טוב לך עם זה שהיא בוגדת? אתה רוצה לסבול מזה שהיא בוגדת? אם כן, אין בעיה. לא, כי אם כן, אין בעיה. מה שאתה צריך לעשות, זה להגיד לעצמך, אני רוצה את זה שהיא בוגדת. אבל אתה לא יכול, הוא לא רוצה. למה אתה לא יכול? כי אתה אומר, אין לי אפשרות. המציאות לא נותנת לי, נכון? כי זה נקרא שבדבר רע. שקר. שקר, תגיד, זה טוב, אני רוצה את זה. מה אכפת לך? עשה הכל בשביל להוכיח את זה שזה טוב. אתה עכשיו תחשוב שאתה שכח את הלאים. זה מה שהיא הציעה. ואתה אמרת, תהיה אמיתי. תצבי להם. לא, אז הוא בואו. תהיה אמיתי. אבל אצלי זה מה עד הסוף בצד שלה. אבל הוא מגיד, זה מהצד שלי בהיפוך עד הסוף. תקשיבי, אשתו בוגדת בו, הנה, הוא עומד, אשתו בוגדת בו, אוקיי, הוא בוגדת בו, אף אחד לא מזה. יש לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת, קח את הליגוש שלך, תנביך אותו. לא אכפת לי מה שימשון רוצה, אני מתכחש לשימשון, לא מעניין אותי שימשון, מה המציאות רוצה. המציאות רוצה שיבגדו לשימשון, מקובל, שימשון שובל מזה, מקובל, לא אכפת, אני כלום, אפס מורפס, כלום. בסדר, אין בעיה. מה המציאות רוצה, מקובל. יש אפשרות הפוכה. אשתו בוגדת בו. אוקיי, מה אני רוצה? אני רוצה להרגיש רע? לא. לכן אני אגיד שזה טוב. אבל אי אפשר להגיד שזה טוב. אני אגיד שזה טוב כי ככה אני רוצה. עכשיו, למה בן אדם לא אומר זה טוב? הוא אומר, לא, אבל זה לא טוב, זה כן טוב, אבל המציאות היא שזה רע. מה אכפת לך מה המציאות חושבת? מה אתה רוצה? אתה רוצה להרגיש רע? לא, אז תגיד שזה טוב. למה בן אדם לא אומר שזה טוב? כואב לך משהו. כאילו הבנתי, אבל זה לא משנה מה שהבנתי קודם. למה בן אדם, אופציה אחת, לא אכפת לי מה אני רוצה, מה המציאות רוצה. אבל את זה אתה בסוף אגב, בשניהם אתה רוצה את זה בסוף, זה כל היופי. אני לא הבנתי בשביל הסיפור שלה, זה שהיא אמורה לרצות את זה שהיא לא רוצה. מה אמרנו? בסופו של דבר היא לוקחת את כל החסרונות. למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? וואלה, אין שום סיבה שאני לא רוצה את זה. זה אומר, למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה? לא, בסוף היא מגיעה, בסוף היא... אם היא לא רוצה את זה, זה נקרא שהיא רוצה את זה. אם בסוף היא שואלת רגע, למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה? בסוף היא מגיעה לפרספקטיבה של המציאות שרוצה את זה. הבנת? לא, כי זה נראה לי שאני צריכה להגיע... היא לא רוצה משהו, מבחינה יחסית. לא לרצות משהו, פירושו יחסי. באופן יחסי אני לא רוצה, כי זה טוב וזה רע. עכשיו, מה יש מחוץ ליחסי? אתה מוחלט, נכון? עכשיו, שהיא שואלת את עצמה, למה אני באופן יחסי לא רוצה את זה? כי באופן יחסי אני חושב ככה, אבל למה באופן יחסי אני חושב ככה? כי באופן יחסי אני חושב ככה, אבל למה חושב ככה? באופן יחסי, בסוף הגענו לאיפה, ומחוץ ליחסי, למוחלט, אז באופן מוחלט, ככה זה וזהו. ככה זה, ואז אני רוצה את זה? ככה זה... ככה זה שאני לא רוצה את זה, ככה זה שאני סובל, וככה זה... כאילו, ככה זה... ככה זה התחושה הזאת של הסבל, אני רוצה את פה, אני רוצה את פה, כאילו...
בסוף, כשאת אומרת אני, למי את מתכוונת? אם את מתכוונת לזה שסובל, אז את נשארת בסבל. יש מציאות